חנוכה שמח, ברוך השם, שבת חנוכה, שבת פרשת וישב, ואנחנו קוראים על הניסיון הקשה ביותר שעומד בו יוסף הצדיק. המדרש אומר, הים רעב הינוס, הירדן נסוב לאחור, מה רע הים לנוס, רעב הינוס ויצא החוצה, הים רעב הינוס, אותו לשון, וינוס ויצא החוצה. נס בני נס. אמרו רבותינו בהסבר המדרש הזה, שטבע האדם ליפול בעבירה. בגלל שזה המגרש הביתי של יצר הרע העולם הזה, ויצר הרע נמצא באדם מרגע לידתו לפתח חטאת רובץ. ממילא מגיע לאדם ניסיון כל כך קשה, הטבע שהוא ייפול. אם האדם הולך נגד טבעו, הולך עם הנשמה ולא עם הגוף, אז הוא קורע את הטבע, גם הים שדרכו לזרום הולך נגד הטבע שלו ונקרע בפני אותו אדם. לכן הגמרא אומרת, מה ראה הים לנוס? מה הוא ראה באמת להיקרע? ראה ארונו של יוסף. כשעם ישראל יוצאים ממצרים, זה מה שהוא ראה. אף על פי שיוסף מת, אף על פי שיוסף אומר בעצמו, הנה אנוכי מת, ואלוהים פקוד יפקוד אתכם ואלה אתכם, ועליתם את עצמותיי. מכל מקום, לא דומה עצמות של יהודי קדוש לאדם חי בתוך גוף שלא נתקדש בניסיון. אז יוסף הצדיק שנה תמימה עומד בניסיון קשה ואמר, זקן המצוות. ורבותינו אומרים, בגד שלבשה שחרית לא לבשה ערבית, וכן הלאה. ויוסף הצדיק לא נושא את עיניו אפילו להביט. שנה תמימה נמשך הניסיון. אז פעמים רבות שיש לאדם ניסיון, הוא עומד כי יש לו משפחה. אז הוא אומר, אני לא יכול לעשות בעיות, למה יש משפחה? יש אחד עומד בניסיון כי יש לו הורים צדיקים. יש אחד עומד בניסיון כי בסביבה שלו הוא מוכר כאדם מכובד. הצד השווה שבכל השלושת הדוגמאות שאמרתי, שהם לא עומדים בניסיון מכוח שליחות פנימית אמיתית שהקדוש ברוך הוא שלח אותי לעולם. מה שאין כן יוסף הצדיק, הוא עמד בניסיון כשהוא יודע שאין לו משפחה, וישנאו אותו ולא יחלו דברו לשלום. אין לו אבא שהוא חוזר אליו בערב, כי הוא מנוכר לבד, יהודי בודד, בן כמה הוא היה? 17, רואה את החבצון, שנה תמימה נמשך הניסיון, עד 18. אין לו גם סביבה תומכת. למה? אין מקום שאוהבים יהודים. לא לדמיין שיש לנו ידידים ויש לנו חברים. לא אוהבים את עם ישראל. ואנחנו לא צריכים שאהבו אותנו. למה? מה לנו באהבה של 7 מיליארד איש מול אהבתו של הקדוש ברוך הוא השתבח שמו? והקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל בלי סוף, והוא מחכה לנו. אמר לי מישהו היום בערב, שפרסמו היום בצהריים, שעשרות מחבלים בעזה הרימו את הידיים, יצאו... מאות? מאות, ברוך השם. יצאו ככה כנועים. זה רק נס ראשון של חנוכה. האמת, מוישה, אתה צודק. זה לא באמת שאני צריך אותם. ואין לי מה להביא אותם, וחבל על הדלק של הרכב שיקח אותם לפה, לבית האסורים. אבל שני דברים אני אומר לך. כי אותה שאלה שאל אותי אותו יהודי בערב. אמר לי, לא חבל שלא ריססו? אז אמרתי לו, שני דברים אני אומר לך. אחד, תזכור דבר, שהגויים אין להם באמת לא קוד אתי של אמת, כי הם לא קשורים לקדוש ברוך הוא באמת. ובשביל דברים פשוטים הם ימכרו גם את האבא שלהם. זה דברים ידועים. והדבר השני, שהם לא מהווים סיכון. אז הוא אמר לי, תסביר. אמרתי לו, לקחת עכשיו אנשים כאלה, הרימו את הידיים. אתה יושב חוקר אחד-אחד, ומאחד מהם אתה מוצא איפה נמצאים הבכירים. השני יודע יותר גם איפה נמצאים החטופים. השלישי, כלומר, אתה מוציא מידע שיכול להיות שהוא יהיה מידע טוב. אבל הדבר היותר חשוב, אמרתי לו, כל אחד מהם שתפס נשק הוא מסכן יהודי.
הוא מסכן חייל. אם עשרות או מאות, כמו שהוא אומר, זה מאות שהיו צריכים לכוון קנה לכיוון חייל או שניים או שלוש. זה מאות כדורים בכל פעם. וזה נחסך, זה מתנה גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן, ומצווה לומר תודה. תודה רבה להשם. אתה מרגיש טוב? אני בלחץ מחבל לפני שלוש שבועות, אני בלחץ. אתה בטוח? זהו, ככה תחייך כל הזמן. אמן, כן. אמן. אם לא, בעיניים מסתריות, אם לא היה את כל בתי סוהר הפלסטינים, לא היה את כל הדבר הזה. כל הבלגן, בעיניים מסתריות. כן, יכול להיות. יכול להיות. כל זה בשבילהם. יכול להיות. כל זה בשבילהם. תראה, גם שווה להם להרים את הידיים. פה הם יחיו יותר טוב. בטח, גם היה להם בית מלון, מה הראיה שלה? מה הראיה? פנו לאסירים עכשיו בעסקה האחרונה. אמרו להם, צאו, נחזיר אתכם. אמרו, לא רוצים. שווה לו פה בכלא, ולא בבית שלו. אתה יודע, אפילו מתקלחים. לא סוגרים את הברז, מתקלחים. למה? זה מראה שקושי יש יעבוד, יש לי ממניין. שבוע הבא, נר שמיני של חנוכה, כבר לא יש שיעור. אתם יודעים שלא יש שיעור? כולנו בהר הבית. שם יש שיעור של המשיח, יהיה ישיבה משה רבנו, אהרון הכהן, שבעים זקנים, 12 שבטים. הולך להיות מעניין. אם אתם לא תדמיינו את זה בראש הרבה. אז קיבלנו מתנה, כניסה לחנוכה, כבר קיבלנו מתנה. ואנחנו צריכים לבקש מהשם, ריבונו של עולם, שברכנו שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, אומר רבנו הארי, והימים האלה נזכרים ונעשים, שמזכירים ניסים שנעשו באותו תאריך, נפתח למעלה מבוע של ניסים כמו באותה תקופה. כרגע יש 8 ימים שמסוגלים לניצחון ישראל, למסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך. זה הזמן. זה הזמן. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להתפלל בכל הכוח. נחזור ליוסף הצדיק. יוסף הצדיק עומד בניסיון קשה מאוד. הגמרא אומרת, שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. אחד מהם זה רווק, הדר בקרח ואינו חוטא. אמר ברון רטה, למעלה מ-50 שנה אחורה, הוא כותב, ובימינו, כיוון שיש נשים שהן נשואות, אבל מחציפות פניהם ללבוש לבוש פרוץ מאוד. ואני שואל את יתרו ואת גבריאל, יגידו לי, איזה לבוש פרוץ היה לפני 50 שנה? לא היה. אז איך ברון רטה אומר שהחציפו פניהן בדורו, והולכות בצורה של שחץ וחציפות? אם היה בדורנו, מה היה אומר? אתה אומר, לא, אז הוא אומר, היו נשים שהולכות בלי שאל, רחמנא ליצלן. היה, אבל כנראה לא היה כמו עכשיו. יופי. אני אומר שהקדוש ברוך הוא לא מכריז על רווק הדר בקרח ואינו חוטא, על נשוי הדר בקרח ואינו חוטא. עד כדי כך. תקדם 50 שנה ותראה בדור שלנו כמה יהודים צדיקים, כמה יהודיות צדקניות שעושים נחת רוח לקדוש ברוך הוא גם בדבר הזה. אתה בא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה אמרת לאהרון הכהן, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנירות בכל יום. למה? כי אהרון חלשה דעתו, שלא היה הוא ולא שבטו בקורבנות הנשיאים. אז שואל רמב"ן, לא הבנתי איזה נחמה נתן לו הקדוש ברוך הוא. וכי הדלקת נרות, זה יותר ימים מבית המקדש. כל זמן שיש בית המקדש ויש קורבנות כמו של הנשיאים, יש גם הדלקת נר. חרב בית המקדש, אין קורבנות, גם אין לנו
הדלקת מנורה. אומר רמב"ן, ונראה לי שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא נותן לו מתנה את בני חשמונאי שיבואו משבט לוי, יבואו מזרע אהרון הכהן, ועל ידם תהיה תשועה שידליקו נרות בכל המקומות. ואחד הדברים הכי מופלאים בנר חנוכה, יתרו, אתה יודע מה זה? מי זה מפריע לך שם? זה מעניין אותי, מי מפריע לך שם? אה? לא, אתה רוצה, אני אקח את זה לפה? אני לא עונה באמצע. לא, נראה מפריע אם לא. מסכן, הוא רוצה ללמוד תורה, כבר הגיע. אשתו שלחה אותו, מה? אתה לא חייב לענות להם. תאר לך שהיית סופר עכשיו 100,000 דולר שלך. היית עונה באמצע להודעות? בוקרף ולמשמש. לא, למי שאמר כן. אתה אמרת לא. מי שאמר כן. ודאי שלא. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב החשף. טוב שאתה לא אצלנו, הייתי עושה אותך שישליק. ככה אני עדין איתך. מרשה לעצמי קצת. מה? מה אמרת? מי? לא, חס ושלום. הוא מסכם את השיעור. אבל שלא ילמדו ממנו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדור. אמן, חן למור. איפה הייתי, אתה זוכר? לא. איך תזכור? איך הוא יזכור? החתן יזכיר לך, איפה אני הייתי? הרב, אני אשאל שאלה, אבל אולי הרב יזכיר. מה? זה קצת מייאש, הרב כל יום יקום לשמוע עוד שניים, עוד שלושה שהולכים, עם כל מה שעושים, עם כל החיזוקים, עם כל השיעורים, עם כל... אתה מדבר על החיילים? כן. אז קודם כל תדע שאני מסכים איתך עם זה. ליבי, ליבי על חליליהם. מעי, מעי, על הרוגיהם. מהם קרובי משפחה, בנים של תלמידים. אז ודאי שאתה רואה משפחות שנהרסות, וזה מאות. אמר לי, אתמול היה הזכרה של סבא שלי. הייתי אצל סבתא, תיבדל לחיים. ודוד היה, הוא נקרא למילואים, הוא כבר לא צעיר. אולי הוא התנדב, אני לא יודע, אבל הוא שם. מספק הרבה הרבה מסעיות שם לעזה, מעביר אותם. אז אתמול אמרתי לו ששמעתי על הרבה מאוד ניסים שקורים יום יום. אז הוא אמר לי, תדע לך שבערכת מצב של צהל, כניסה לרצועת עזה, לפי כל הממצאים שלהם, הם דיברו שזה יהיה נס גמור אם יום לחימה ייגמר עם בין 80-100 הרוגים ביום. הוא אומר לי, זה היה הערכות בצהל, ולכן פחדו להיכנס כל הזמן הזה. הוא אומר, לכן דובר צהל לא מתבלבל כשהוא אומר 2 הרוגים, 3 הרוגים, גם יגיד 8. הם בעצמם לא מאמינים למה שקורה. לא לקצב של ההתקדמות, לא לארטילריה, ולא לניסים שהשם עושה. אמנם כל חייל זה עולם ולא, וזה אדם שנתקע בגיל 19 לכאורה, או 20 או 30, והוא לא ימשיך משם. הוא נשאר צעיר, עד ביד גואל צדק. אבל תדע, אתמול הוא מספר לי שהרשעים הללו הציתו הרי בתים, בסיסים, חיילים, אנשים, הם שרפו ושעותו, הכל עולה בלהבות. הם הציתו שם מחסן תחמושת שהתקרב לטילים גרעיניים שלנו, שאם זה היה מגיע השריפה לשם בשעות שזה דלק, השיעור הזה לא היה מתקיים חוץ מכבודנו. היה פטריה אחת כל הארץ, וכולנו עולים בסערה השמיים. אולי נשארים פה 36 צדיקים, ומשם הגאולה יכולה לבוא. ומה עשה בורא עולם? הציל אותנו. אז אתה צודק שכל פעם שומעים עוד 2, עוד 3, עוד 1, הלוואי ולא יהיה יותר. עכשיו חנוכה ניסים. אבל כל מי שנהרג, השם ייקום דמו, זה אפילו לא מה שהיה צריך להיות ביום אחד. תזכור את זה. אני שמעתי את זה אתמול. אמרו לי, בוא אני אראה לך הערכות מצב. הם בעצמם לא מאמינים לכם, הם לא מתבלבלים. הותר לפרסום, פלוני אלמוני, עוד פלוני. תגיד, אתה לא מתבלבל? אומר, לא. מה זה? ואתה מדבר על 100,000 חיילים, לוחמים בפנים 100,000. אתה יודע כמה אוגדות? אתה יודע איזה ארטילריה זו?
כל הצבאות בעולם אומרים, איך אין לכם יותר מדי מקרים של דוצים? יש. יש ירידות צדדי, קורה. יש תקלות, גם פה. אבל אם רוצים לראות פתאום 300 הרוגים דוץ, צריך להיות. שתבח שם השם, שלא יראו. שלא יראה לנו, לא צריך. אבל תתחזק בזה ותדע שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו ניסים ונפלאות. והוא אוהב אותנו באמת. שאתה רואה מה קורה בעם היום, שהם מתעוררים, איזה התעוררות. תראה מה הולך. מניחים תפילין, שוברים שבת, שוברים תארת המשפחה. שלשום סיפר לי יהודי ששכן שלו, הוא ואשתו, נסו ביחד למסיבה. היו שם במסיבה. הגיעו לשם 6:30, 6:45, רק התמקמו עם האוטו. התחילו יריות. רצו מהר לאוטו, הוא ואשתו, התחילו לנסוע, והוא אומר לה, הם מתים עכשיו. ככה תתחילו לראות עליהם, אז הם הרגישו שהם מתים. וכל רגע הוא צועק, שמע ישראל, שמע ישראל, השם, אתה צדיק, אתה צדיק. מבקש סליחה שחטאתי, מבקש סליחה. הוא עוד לא רקד אפילו. הוא אומר, הוא בעצמו לא יודע איך הם נצלו משם. הגיעו לבית, אמר לאשתו, הרגע אנחנו חוזרים בתשובה. את רוצה איתך ביחד, את לא רוצה להתראות. פתאום הופיע בית הכנסת, אמרו לו, אתה? אתה? אתה נודע כבעל עבירה. זה השם שלו. הוא אומר, אתם צודקים. אבל לא היה במסיבה, אומר, ראיתי בעיניים את מלאך המוות משתולל עם כל המחבלים שהיו שם. ויצאתי בחיים בלי שריטה, לא הוא, לא אשתו, וכל הרכב מחורר בקלעים. אמר, נגמר הסיפור. אשתו עם כיסוי ראש, לבוש צנוע, אחרי שהיא הייתה בלבוש פרוץ במסיבה. והוא, שבת, תפילין, כשרות, טהרה, בבת אחת. אז אני אומר, מי יבין חשבונות שמיים? אבל היה שווה לקדוש ברוך הוא עוד נשמה, ועוד נשמה. ואתה יודע כמה נשמות כאלו? כל חייל כזה שנהרג, הוא מת על קידוש השם, אלווי נציץ למקום שלו. אבל כל משפחה כזו שחוזרת בתשובה, אנחנו לא יודעים איפה היו צריכים להיות. אולי כף הקלע, אולי גיהנום. עכשיו הם חזרו בתשובה, בזדונות נהפכים לזכויות. כי הוא אומר, תודה אבא שאתה אוהב אותי, וצלת אותי, הוא חוזר בתשובה מאהבה. לכן, אתה צודק, זה כואב. אין מילים שמנחמות על מוות. אבל, אמרתי, שבוע הבא בעזרת השם, תכניס את זה לראש, אתה בכלל לא מגיע לפה, בווייז אתה כותב יש הר הבית. מה? אני אומר לך, נו, תגיד להם, לא יהיה פה, חבל, לא תבואו לפה. יהיה בהר הבית, שמה. כולנו באים שמה, נשב, נראה אם יכניסו אותי לאיזה שיעור שמה. יהיה גדולים שמה, בייר, עבר, רבונה, רבי חנינא בן דוסא. קום גדולים, אל תעמוד. יהיה גדולים. חום זה אני שואל את כבודו שאלה, יעני לי בכנות. יבוא משיח צדקנו, יש שם שיעור שחכם יעקב, אמר הדאטרה. לאן אנחנו נלך? בבקשה. נגמר הסיפור. אחרי שרבי יעקב יחזור, אנחנו נראה איזה אור יוצא ממנו, מתקרב אליו בכלל. זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, הוא ידע איזה נצח. הוא ידע מה זה אלוקים. אז הוא לא התבלבל. שמר את עצמו בקדושה. רואים רבותינו, הוא גדר את עצמו ונגדרו כל הגברים בזכותו במצרים. שרה אמנו גדרה את עצמה כשירדה למצרים. אמנם היא אמרה למלאך שירד לשמור עליה מפרו, אך? הוא היה מכה על דיבורה. אז היא אמרה, אך. כיוון שהוציאה הבל בתוך מצרים, גרמה שתהיה אישה אחת שתוציא הבל בתוך מצרים ותתפס. ומי זו? שלומית בת דברי למטה דן, ונתפסה על ידי אותו מצרי. ללמדנו שכשאדם עושה מעשה טוב, ברור העולם משאיר את זה לדורות קדימה.
וכך עשו כל גדולי עולם, וביניהם אהרון הכהן. אהרון הכהן הייתה לו מידה נפלאה שהיה מאיר את חשכת הלב של אותם יהודים שלא זכו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם, המעשה שלך להתעסק עם אותם אנשים שיש להם חושך, הלב שלהם לא מאיר בקרבת אלוקים. הנשיאים מתעסקים עם אנשים גדולים. מה הכוונה? עכשיו נניח שמשיח צדקנו הגיע היום, הוא לוקח את יתרו שיבשור שיעור. מה אתה חושב, שיתרו יבשור שיעור לבעלי בתים פשוטים כמוני? הוא ידבר איתם קבלה. מי יכול להגיע לשם? אין דברים גדולים. לא ככה? אני שואל שאלה אמיתית עכשיו. תיקח ראשי ישיבות גדולים שמעמידים תלמידים, תגיד להם, למה אתם לא יורדים למסור שיעור עכשיו בדיזינגוף, באלנבי, כל מיני שמות שם של רחובות? יגיד לך, מה מדברים שם? או, אומר חכם יצחק, הם לא יבינו אותו. למה? הוא מדבר בלשון הקודש. דברים גבוהים לא בשבילהם. צודק. אהרון הכהן היה הכי גדול. הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה, מלמדך ששקולים כאחד. והוא יורד לעם הכי פשוט. ומדבר איתם. ומרומם אותם. זה אדם גדול. אמר הקדוש ברוך הוא לאהרון, אתה חושב שהנשיאים גדולים כי הם מדברים דברים גבוהים? אצלי ככל שאתה יורד נמוך יותר, ככה אתה גבוה יותר. וזה מה שקרה חכם עובדיה. על הפסוק בחושך על פני תהום, אומר המדרש, זה יוון שהחשיך עיניהם של ישראל בתוך חושך כזה גדול, כמו החשמונאים. זרח בחושך אור לישרים. בתוך החושך הזה, איך מזרחים אור כזה? דואגים לשני. דואגים לשני. אהרון לא דאג להתעלות שלו, הוא דאג לשני, לאותו מסכן שלא זכה שאור השם יגיע אליו. אשרי אותו אדם שחושב על השני, שכרו בעולם הזה גדול, אבל גם לעולם הבא. אני אספר לכם סיפור מפורסם. אני חושב שרובנו מכירים את הסיפור. אבל מצווה בחזרת. נחזור עליו. ואם לא הכרתם אותו, תגידו לי. אני רוצה לדעת אם מכירים. גם אם מכירים, כמו אתה מספר כל כך יפה. כן. כאילו לא שמענו. תמשיך לעודד אותי, זה משמח אותי. אתה יכול מעודד אותי? אין כמו מוישה. אתם מסכימים לשאול עם מה? בטח! מוישה הוא זה של הכפיים, לא, אולי נעשה לך כפיים עכשיו. מלי עין הרע עליך. אספר לכם סיפור אמיתי, זה סיפור שסיפר הבן של אותו אדם בשבעה שלו, סיפר את זה לרב גולדצקי, הוא אמר שהסיפור הזה קרה פה בארץ. יש מקום שנקרא קריית ביאליק. לא יודע מי מכם היה שם. שם, במקום הזה, ישב הבן עם שאר האחים שלו שבעה, על האבא, והוא מספר את הסיפור. ובא הרב, שמע את כל הסיפור בכלי ראשון, ואמר, בוא אני אספר לכם את הסיפור. ספר הרב קולדצקי, אומר שהיה יהודי אחד שהוא היה גר בקריית מוצקין. ונולדו לו ילדים, אחד, שתיים, שלוש, כן ירבו. הוא ראה שהלך הרוחות ברחובות לא מתאים לחינוך שהוא רוצה לילדים. אז מהר מאוד הוא חיפש תלמוד תורה, אמרו לו, פה תלמוד תורה, אין לך, אתה רוצה בקריית ביאליק. טוב. הלך לבדוק, ראה שהדירות שם יקרות ב$10,000 יותר. אמר לי, אשתו, מה עושים? הוא אומר, את לוקח הלוואות, אמר, מי תן לי הלוואות? אני לא עובד. מה עושים? אמרה לו, לא יודעת, תתפלל. אם היה כיפור, הייתי אומרת לך, כיפור, השערים פתוחים. אמרה לה, מה עושים בכיפור? בוכים? אני אבכה. מאז כל תפילה, שחרית, מנחה ערבית, בוכה.
אומר, ריבונו של עולם, הבאת לי פקדונות, את הילדים האלה, אם אני אתן להם יותר מלפפון, פחות מלפפון, זה לא מעניין. אבל אם אני אתן להם תורה, משנה, הלכות, גמרא, זה יעשה לך נחת רוח. תן לי את האפשרות לתת להם כלים. בוכה, בוכה, בוכה. תפילת עמידה שלו, שלולית על הרצפה. מכל הלב היה בוכה. יום אחד, אחרי שבוע שהוא ככה בוכה, נגמר התפילה, מישהו יושב לידו, מגיש לו נייר, לא מנגב את העיניים שלו, תודה רבה. תגיד, למה אתה בוכה? אמר, אתה יודע, דברי עם הקדוש ברוך הוא, רוצים שיכנס. הדמעות נכנסות מתחת לדלת. כן, אבל למה אתה בוכה? מרגיש לא טוב? אמר, ברוך השם, מרגיש טוב. אז למה? מה זה משנה? לא תספר לי. אז הוא אמר לו, יש ילדים, גדלו, אין פה בית ספר שהוא תלמוד תורה, והוא רוצה לתת חינוך טוב לילדים. יש עכשיו בקריית ביאליק, אבל אין לו כסף, יש לו דירת שלושה חדרים, גם אם הוא מוכר צריך להוסיף $10,000, זה הרבה כסף, אין לו. אז הוא אמר לו, אני קבלן, אני בונה עכשיו בניין דירות בקריית ביאליק, תבוא איתי, קח דירה, תן לי את הדירה שלך פה ותוסיף לי. אמר לו, יש לך דירת שלושה חדרים? אמר לו, הדירות שלי, כל הבניין 4 חדרים. אמר לו, זה הפרש $20,000. אמר לו, בערך, אני אין לי. אמר לו, מה אכפת לך אתה? אתה תבוא איתי. העלה אותו לאוטו, נוסע איתו לשם, והוא חושב שהוא בחלום. מראה לו את הדירה, מוצא חן בעיניך? הוא אומר, מצוין. אמר לו, מה עם סוכה? אמר, נעשה בחוץ. נוריד כבל חשמל. אמר לו, תיקח קומה יותר למוחה, שיהיה לך. הוא עוזר לו. אמר לו, בוא מהר, נעשה זיכרון דברים, עשו ביניהם, אמר לו, אבל אני אין לי. אמר, תראה, כל חודש תביא לי קצת. אפילו ייקח שנים, אפילו ייקח עשרות שנים. לא צריך ריבית, לא צריך הצמדה. מראש אני מסכים. תהיה, מחבק אותו, מנשק אותו, כתב איתו זיכרון דברים, אמר לו, תוך 3 חודשים הבניין הזה מוכן, אתה יכול להיכנס דירה חדשה. טוב, חוזר לבית, ואני שואל, תמזגי מהר, לחיים. אומרת לו, השתגעת, זהו, מרוב שאתה רוצה שאנחנו נעבור, תראה מה קרה לך, לחיים, באמצע השבוע. אומר לה, תמזגי לחיים, סיפר לה את הסיפור, היא לא מאמינה. מציעה מהר סידור, נשמת כל חי, אומרת לו, תגיד, למה? למה הוא עושה לך טובה כזאת גדולה? מי נותן לבן אדם דירה, לוקח דירה שהוא לא יודע כמה הוא ימכור אותה, ועוד $20,000 הוא לוקח על עצמו עד שתחזיר? הוא אומר לה, תראי אותי לימדו, נותנים לך, תיקח. למה שאלות? טוב שלא הייתי תהיה בית הכנסת, רק מהשאלות שלך הוא יבורח. בלי שאלות. אומרת לו, תאחרי זיכרון דברים, כן, תעשה טובה בשבילי, תשאל אותו למה. טוב. אחרי שבוע, שבועיים, הוא הולך לראות איך מתקדם הדירה. היה שם הקבלן, שלום עליכם, שלום וברכה. אתה מרוצה מהדירה? מה זה, ארמון. אתה לא רוצה לראות, לא עליך איזה חרבה אני גר עכשיו, זה תודה רבה להשם. אבל יש לי שאלה, בבקשה. אם יש משהו בדירה לא טוב, תגיד לי, עכשיו אני פה. לא, לא על הדירה. למה? אמר לו, מה? למה הבאת לי את הדירה ואתה מסכים ככה שאני אשלם לך פרוטות כל חודש? אז הוא אומר, למה לא שאלת בהתחלה? איזו שאלה של אשתי. אני אומר דבר בשם אומרו. נדע לך, אם אני לא אהיה מרוצה מהתשובה, אני לא חייב לקבל. זו שאלה שלה. אז הוא אמר לו, אתה עבדת בסופר פארם לפני הרבה שנים? אמר לו, כן, פה, באזור הזה. אמר לו, פעם אחת הכנסה אישה בעלת חזות דתית, ניגשה למגרר, לקחה עוף. ניגשת אליה ואמרת לה, העוף הזה לא כשר מספיק, את נראית לי שומרת תורה ומצוות.
עדיף לא לקנות מפה את העוף הזה. יש שם עוד שני רחובות, עופות מהנדרין. שמע את זה אחד העובדים, רץ מהר לבעל הבית, תלשין עליך. שאתה ככה עשית. הסיפור הזה היה או לא היה? או לא היה? ומה קרה אז? הוא אומר, קרה לי בבעל הבית. אמר לי, באמת ככה אתה אמרת? אמרתי לו, כן, היא נראית דתייה. אבל אמר לו, ואיפה הלויאליות שלך לבעל הבית? אמר, אני קודם כל לויאלי לאלוקים, אחרי זה לויאלי לבעל הבית. אמר לו, אז שאלוקים יפרנס אותך. כתב לו צ'ק עד סוף החודש מה שמגיע לו, אמר לו, אתה מפוטר הרגע. הוא צעק עליך, כן? ומה עשית? אמר, יצאתי, אמרתי להשם, תודה רבה שהצלתי יהודיה, להתראות. הוא אומר, האישה הזו, זו הייתה אשתי. וכשהיא באה הביתה מרוגשת, איך יהודי מוכן להפסיד הפרנסה שלו, כי היא התנצלה אחר זה בחוץ, ואתה אמרת לה, לא עשית כלום, אני הייתי חוזר על זה עוד הפעם, גם במחיר שהוא הפסיד העבודה. הוא אומר, אז אני, היא באה לבית, אמרתי לה, איפה הוא? אתה היית מחכה בתחנה. מה תהיית לראות אותך? כזה ראה וקדש, זה יהודי של צורה. עברו שנים, אני בונה באזור, נכנסתי לפה. ראיתי אותך, נזכרתי. אבל ראיתי שאתה בוכה, למה אתה בוכה? ואז שאלתי אותך. אמר לו, מי שמוכן להציל יהודיה אחרת מאכילת דבר פחות כשר, בטוחני שהוא מחנך את בניו ובנותיו בדרך הישר, ואני רוצה להיות חלק מהחינוך הזה. לכן אני מוכן לתת לך דירה ותשלם לי כשאתה יכול. טוב? טוב. כשהקבלן הזה גמר לבנות את הדירה, הוא היה בן 68. 33 שנה רצוף שילם מיודענו לבעל הדירה, לקבלן, כסף. עד שסיים. כשסיים את התשלום האחרון, הקבלן היה בן 101. הוא קרע את הדף ואמר לו, אין בינינו חוב. אמר לו, תודה רבה להשם. אחרי שבוע הוא החזיר את נשמתו לבורא העולם. הקדוש ברוך הוא מגלגל לאדם את כל מה שצריך כדי שהוא יצליח, בתנאי שהוא שומר על דרך ישראל סבא, שומר על המסורת. משה, הכרת את הסיפור הזה? לא, לא. איך לא הכרת? לא הכרת? לא, טוב, אם הייתי יודע ככה, הייתי מעריך. משה, אבל אתה זוכר את הסיפור שלא יהיו בעיות. זוכר? כל מה שקשור למסחר, אתה מבנים? איתו בטוח זוכר. חכם הוא יעשה מזה בשלישית. מי שיהיה שם, אתה תהיה שבת? כן, בטח. כן, הזמין. ברוך השם. הזמין כל שבת, אני לא תמיד עונה. תלך, תלך, כדאי. יוסף הצדיק ידע את זה שהקדוש ברוך הוא משלם טוב לעושה טוב. משלם טוב. אז אמנם זה קשה להתגבר על היצר, בפרט שהיצר בוער באדם. אבל ביאנוס, תברח, אל תנסה להתמודד ולהיות גיבור. גיבורים מאיתנו נפלו. אדם לא יהיה גיבור, יגיד, מה זה בשבילי היצר הזה? בתוך חושך, אדם מזריח את הקדוש ברוך הוא, הוא עושה את המעשים שעשה אהרון הכהן. הוא ראה נשמות חשוכות, יהודים שרבים אחד עם השני. אמרתי למישהו, שמעתי שכבודו קצת במתח עם פלוני, אמר הרב, מחילה לא יזכיר אותו, ירד לי מסך. מה זה ירד לי מסך? הוא אומר, אני בחושך עליו. אתה יודע מה זה ירד עם הסך? הוא לא מסוגל בכלל, אומר לי, לא רואה, לא רואה אותו. הבנת את זה, אדון אפרים? בתוך חושך כזה נכנס אהרון הכהן, מתחיל לדבר איתו. מפייס אותו, אחרי זה הולך לצד השני, מפייס אותו. הוא הדליק להם חזרה את האור. הוא יזכה שמהשבט שלו יבואו החשמונאים,
וישאירו לנו מסורת להדליק אורות בחלונות, בפתחים, במבואות, שכשיעברו יהודים שלא כל כך שומרי תורה ומצוות, הם יראו את הנר, ידלק להם משהו בתוך כל החושך. שהמצווה היחידה, אין מצווה כזאת בכל התרי"ג, שכל עם ישראל עושים אותה למהדרין, מן המהדרין, זה חנוכה. אין עוד מצווה כזאת. תחפשו לי. אתה עובר במקומות בעולם, לא בארץ. ואתה רואה יהודים אפילו לצערנו מתבוללים. חנוכה, אני מקפיד, ממש להקפיד בזה, סתם להדליק נר. לא, נר ביום השני, שתיים, שלוש, ארבע. זה מהדרין מן המהדרין. ככה אני. אז זו מתנה. מתנה שקיבלו החשמונאים. כי הם ידעו להזריח את האור במקומות החשוכים, האפלים. אנחנו נמצאים בזמן שיש חושך. כי הנה החושך יחסי ארץ וערפי לאומים. אבל מקווים שהמשך הפסוק, ועלייך אזרח אדוני וכבודו עלייך יראה. וזה ההפטרה של השבת, רוני ושמחי בציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך. כלומר, כשקוראים את זה, לכוון, אבא, אנחנו כבר רוצים את הגאולה הזו. לא רוצים רק לשמוע שעתיד לבוא משיח, עתיד להיות חיית המתים, עתיד בתמידה של שישי לרדת מהשמיים. לא רוצים כל העתיד הזה, לא רוצים. אבא, הרגע, הרגע, הרגע. הרגע. למענך עשיהם, לא למעננו. בסדר, נניח שאנחנו לא ראויים. למרות שהיום עם ישראל כבר הוא הפך את הקערה על פיה. היום אתה שומע הורים, גם מהשבוע האחרון, גם מלפני שבועיים, שקוברים ילדים, מה אתם רוצים שנעזור לכם? אבל תשתדלו לומר לכולם לא לדבר יהודים על יהודים דברים לא טובים. תשתדלו לאחד את כולם. היום אבא אחד. היום? לא עלינו, אבא שקום מרצועת עזה, והלוואי של הבן שלו ביקש, אל תכניס עוד פעם את כל הדברים האלה של שנאת חינם. היום. היום אמרנו. עם בכי ככה, קובר את הבן שלו. קובר את הבן, מה אומר? אל תכניסו את הדברים של שנאת חינם. אלה אנשים גדולים. אבל זה חנוכה. וזה מה שמנצח את הסתרה האחרה. כשאין פירוד. על זה אמר הפסוק. חבו עצבים אפרים אנחנו. חלק ליבם, עתה ישמו. אם אנחנו בחבורה אחת, אגודה אחת, אין שום דבר בעולם שיכול עלינו. לא הרשע הזה, הסינואר הזה, שם רשעים מרכב, ולא ארדואן, שחק תמיה, ולא נסראללה, השם ישרוף אותו, וכן הלאה. הרב, איזה רב אמר, לא להגיד יחיה, למה שומעים יחיה, אז הוא חי, להגיד ימות. תגיד לו שזה יחיה עם א' בסוף. בסדר, אז זה לא יחיה. לא, לא, זה ימות, ימות, אל תדאג. אל תדאג. לא יחיה, לא יחיה, אל תדאג. מוישה, יש דברים שלא יקרה. בורא עולם את כולם ייקח. אבל עכשיו אתה יודע איך הם מפחדים? כמו עכברים. ככה, רצים בפחד. הם זרעו פחד, הם מקבלים פחד. וזה עוד לא כלום מה שבורא עולם יעשה להם. גם ימותו, גם אלה שמתו. שלא תחשוב שהם לא מרגישים כלום. עכשיו בורא עולם לקח את הנפש שלהם הבהמית, והוא עושה להם שם מחול שדים. ואין יותר קשה מדמיון שמכה בבן אדם. אז רק נסמוך על הקדוש ברוך הוא, ינקום את נגמתנו. ומה אנחנו צריכים לעשות? יש חושך. יש חיילים שעד לפני חודשיים היו בריאים, היו חיים, בעלי משפחות שהיו הולכים לעבודה, מרוויחים 15, 20, 30 אלף שקל, יצאו למילואים, חזרו בלי יד, בלי רגל. מכאן ואילך לא בטוח שהם יכולים לעבוד בכלל. בלי עיניים. הם מאושפזים מאות, שמשלח להם רפואה שלמה, בבתי חולים.
אז מה אנחנו ללכת לבקר אותם? מחר יום שישי תלך לא הרבה זמן, לך 20 דקות, רבע שעה, כנס שערי צדק, עין כרם, הר הצופים. פה לא צריך לנסוע עד סורוקה בבאר שבע, לא צריך ברזילאי, לא צריך, פה כנס חדר שיש בו חייל, תיגש אליו, תתעניין בשלומו, תגיד לו אני מודה לך בשמי, בשם משפחתי, שחירפת נפשך למות, ותודה לאל שהציל אותך ואתה חי, שיהיה לך רפואה שלמה, תן לו איזה ממתק, שבת שלום, תקדם לחולה הבא. זה מעודד אותם או לא? כן. אית תרומה אתה אומר, זה מעודד כן. אותם. מה זה משמח? אתה רוצה לספר לנו? חיות אותם. עם ידיד, אם עושים את זה? מחר ישראל הכין 600 מנות כאלה. 600 מנות. 600 מעוצבות. בבקשה. זה מעודד, נכון? נו, זה אנחנו יכולים לעשות. ללכת לגבולות להילחם, לא רוצים אותנו. מה נעשה, אדון אפרי? אבל פה, במלחמה שיש פה, איזה מלחמה? שהסדרה האחרונה רוצה להראות לשם שאנחנו פרודים ולא אוהבים ורחוקים אחד מהשני. פתאום החייל הזה יראה שמגיעים מכל גווני הקשת הישראלית. ככה הוא יקרא לזה. הוא לא קורא לזה יהודים, 12 שבטים. הוא אומר, ישראלי, בסדר, מה שתגיד. מה שתגיד. אבל העיקר להתחבר. אדם רואה אש, רואה כל השלבת מרוכזת למקום אחד. לב אחד. ואנחנו כלל ישראל חייבים להיות לב אחד בפרט בזמן הזה. אז מי שלחם בצבא, לחם. הוא יודע מה זה להילחם ומה זה להילחם בלילה. אבל מי שלא יודע, צריך לדעת. מאוד מסוכן מה שקורה שם. הדברים מורכבים, זה לוחמה בשטח בנוי. הם כבר לא יורים על חיילי צה"ל בנשק קל. הכל זה טילים, טילי כתף. טיל כזה שמשוגר, הוא לא פוגע בבן אדם אחד. בעזרת השם הוא לא פוגע בכלל. אבל סכנה. חכם רפאל, מה אנחנו צריכים? הרבה זכויות. איזה זכויות השם רוצה? תאיר את האפלה של השכן. בלי להתבייש. לגשת למי שאתה חושב שהוא לא שומר תורה ומצוות, ולדבר על ליבו לקבל מצווה אחת בשביל אנשי כוחות הביטחון. אני אסיים בסיפור כמו שאוהב סיפור. על החיילים האלו. שהרבה מהם לא זכו לפני המלחמה לדעת מי זה אלוקים. אבל כשהגיעו עכשיו ורואים את האחדות בין כולם, ופתאום הם צועקים שמע ישראל בקבלת עול מלכות שמיים, הרבה מהם מתחילים להתעניין ביהדות, והרבה מהם גם מקבלים על עצמם עול תורה ומצוות. סיפר אחד מבחורי הישיבות פה בקרתא דשופריא בירושלים, שסבתא שלו התאשפזה בבית חולים, אז הוא הלך לבקר אותה. אז הוא ביקר אותה, ואחרי זה יצא איתה לטיולי במיטה, חוזרים לחדר, ואז הם עברו ליד איזה חייל, ששמו אותו גם בחדר הזה של הסבתא, בהמתנה לפני שיעבירו אותו לעוד טיפולים. אז הוא דיבר בטלפון, ואמר, רגע, נכנס לפה עכשיו איזה אחד מאלה שמשתמטים לבחור ישיבה, הנכד של הסבתא. אז הוא הבין מה הוא דיבר, שם את הסבתא, אמר לחייל שלום, אמר לו שלום שלום, למה אני צריך ללכת לחרף נפשי ואתה לא אכפת לך? אמר למה אתה אומר לא אכפת לי? הנה אתה יושב בישיבה במקום שתבוא, תלחם איתנו. אמר דע לך שזה לא נכון, אני מתפלל יחד עם כל בני הישיבה על כל החיילים. זה שבורא עולם החליט להוליד אותי במשפחה ששם לא חינכו אותי לצבא, אני שמח, אני בתורה. אם היה מוליד אותי במשפחה שאתה נולדת, אני מאמין שהייתי בצבא, גם הייתי שמח. אז אמרנו, זה אתה צודק, שאנחנו לא בחרנו איפה להיוולד. אמרנו, אז קודם כל, בוא נהיה ידידים.
דבר שני, הבחור עונה לו, תדע לך שאולי אתה לא יודע, אצלנו חילקו שמות של חיילים, כל אחד מאיתנו מאמץ לוחם, מתפלל עליו, לומד להצלחתו. אמר לו, אני לא מאמין לך. הוא הכניס את היד לכיס, הוציא פתק, אמר לו, הנה גם לי יש חייל, מה השם? אמר לו את השם, אחר אמר לו, אני לא מאמין לך. הוא אמר לו, כתוב, זה הסתכל נהיה לבן. אמר לו, למה? אמר לו, זה אני. אמר לו, מה אתה? וזה השם שלי, וזה השם של אמא שלי. אמר לו, באמת, אם תסתכל בגיליון, תסתכל בגיליון שמחובר לביתה, זה השם. הוא הזדעזע, אבל החייל הוא לא היה פרייר. אמר לו, אני לא מבין, אם אתה לומד בשבילי, מה שווה התורה שלכם, אני פצוע בית חולים. אמר לו, קודם כל, אתה צודק. כנראה שהיה לי רפיון. תספר לי בבקשה מתי היה הפציעה. אמר לו, למה? אמר לו, אני אספר לך שהיה לי רפיון. למה? זה כבר כמעט 60 יום שאנחנו מתפללים ולומדים. אמרו לפני 3 ימים בבוקר, הסתיימה ארוחת בוקר, עליתי לחדר במקום לרדת לבית מדרש. אמרתי, אני עייף, אמנם אני לומד בשביל חייל, אבל שעתיים אני לא אלמד, לא קרה כלום, אני אשים את הראש, אני אחזור יותר צלול. אמר לו, מתי זה היה? סיפר לו, ביום זה וזה. אמר לו, מה זה סדר? מתי זה מתחיל? אמר לו, אני ב9 הייתי צריך להיות בבית מדרש, ישנתי עד 10:30, קמתי, ירדתי לבית מדרש ללמוד, ואמרתי לפני כן, להזלחת החייל, שזה אתה. אז הוא אמר לו, תדע לך, שבשעה 9:45, הוא נפצע. אמר לו, כשאתה ישן במיטה, בזמן שקיבלת על עצמך ללמוד בשבילי, אתה ברפיון, ההגנה שלי ירדה. ואתה אמרת את זה? אבל עכשיו שסיפרת ואתה לא יודע מתי נפצעתי, אני מקשר שזה אמת, אני מודה לך מאוד על מה שלמדת בשבילי. תמשיך, כי זה פציעה קלה והוא חוזר חזרה. אבל אני מעכשיו משנה את הראש. באמת השמירה היא רוחנית. בחייל אמר. כל חנוכה זה ניצחון הרוח, זה ניצחון של רוחניות, זה בכלל לא קשור לגבורה. אבל כיוון שהנשמה זה מתנה מהשם, אז שרוצים לקחת לנו את הרוחניות מהנשמה, אנחנו יוצאים למלחמה. כשרוצים להרוג את הגוף, כמו בפורים, הגוף של השם, אז אני עושה תענית, אתפלל, אבא תיקח את הגזירה של המן. חנוכה זה גזירה על הנפש, זה גזירה על הרוחניות שלנו. את הנר מצווה ותורה אור רצו לקחת לנו. מה צריך לעשות? להצית את הנרות חזרה. איך מציתים אותם? הולכים לאותם אנשים שלא זכו, כמו שעושה אדון אפרים. צריך להזכיר לו את זה כל הזמן. למה? כי כבודו נרדם בשמירה, מחילה. צריך כל שבוע לבוא עם 2 חדשים, למרות שהם מגויסים בעזה, אני יודע. יביא חדשים, תביא קליינטורה שהיא עוד לא בגיל של הגיוס. מה הבעיה? יש אחד שבחיים שלו היה בבית כנסת, אני מתחת ועובד על זה ולא מצליח. אבל התחלת? אל תדאג, תצליח. ככה זה הולך. גם כשאתה רואה הר גדול, יושב שם איזה דיניין קטן כזה מול ההר, אתה אומר, זה יצליח לאכול את כל ההר. בסוף אוכל את ההר לאט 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 לאט. ככה כאן כבודו יצליח. ואז ממנו אנחנו נלמד, וגם אנחנו נעשה את זה. כי בחוץ מפוזרים בלי סוף יהלומים, יהודים, חלקם קצת מלוכלכים, מנקים אותם. לקחת השבת הזאת להתעלות רוחנית גדולה, בזה שאנחנו נאיר פנים לשכנים, לקרובים, לאנשים שלא זכו. משה, אתה זוכר את 2 הסיפורים? עם הדירות אתה זוכר. דירות הוא זוכר, והשני אתה גם זוכר? מה היה שם? לא היה פולה, פולה לא היה בסיפור השני. איך תזכור? בתוך ערוות הארץ, המקום הכי חשוך בעולם, מצרים,
זרח אור, אורו של יוסף הצדיק. למה? כי הוא חיפש את אותם אנשים שקשה להם. הוא שומר נאמנות לפוטיפר. הוא נכנס לבית הסוהר, הוא שואל את שר המשקים ושר האופים, מדוע פניכם רעים היום? איזה כוח זה, בתוך חושך, להזריח אור לסביבה שלך. אם קשה לנו מאוד להזריח אור בחוץ רחוק, בוא נעשה את זה בתוך הבית פנימה. להזריח אור לגברת, להזריח אור לילדים. יש ילדים מתבגרים, קשה להם מאוד עם התקופה שהם עוברים, הם ברוגז אפילו עם עצמם. יצחק, באמת, למה אתה צוחק? זה אמת. השבוע הגיע לבחור מגיל ההתבגרות, התחיל לדבר איתי בארמית, רק ארמית. הוא בכלל לא קשור לגמרא. מה קרה? קצת עם בנדרש, תפסתי לו שיחה בחוץ, אני רואה שהעיניים שלו ככה מדובללות. הושבתי אותו חזרה בית מדרש, שאלתי את החבר שלו, בוא הנה, איפה חבר שלך היה? היה באיזה מסיבה, רציתי לבדוק מה נתנו לו. למה? יש שם איזה סיבוב, השם ירחם, התעבר בו משהו תמה. הדור הזה עובר דברים קשים. ילדים בגיל ההתבגרות, מסכנים השם מקבלים. תזריח להם את האור בתוך החושך הזה, תאיר להם פנים, תקרב אותם. זה הדלקת נר חנוכה, שהנר השם נשמת אדם יואר מכוח נר מצווה ותואר. את זה הסביר לנו יוסף הצדיק במעשה, את זה עשו החשמונאים בפועל, מה שקיבלו מסבא רבא שלהם, אהרון הכהן, שהיה מזריח אור בכל בית שהיה בו קצת חושך וסכסוך בין גבר לאישה ובין שני אנשים. יהי רצון שנזכה בחג חנוכה הזה לגאולה שלמה. תעלה להר הבית בשמחה, בדיצה, בגילה וברננה, ונזכה לראות בתחיית המתים במהרה בימינו. אמן.